המגמה העיקרית שאנחנו רואים היום זה הגידול בקצב של שטח האחסון, ומצד שני ירידה של מחירים. מה שקורה היום בגלל המצב הכלכלי, השוק הוא שוק של קונים, והיום אפשר לבוא ולהתעקש עם הספקים ולהגיע לתוצאות ממש טובות ביחסון שקונים מבחינת המחירים. מנהלי תשתיות צריכים להגדיר בצורה מפורשת את מה שהם דורשים ממארז היחסון שלהם, ולהעיז ולשנות ספקים, וההעזה הזו תיתן להם ירידת מחירים משמעותית לעומת מה שהם משלמים היום. המגמה העיקרית שאנחנו רואים זה מעבר מ-high-end ל-mid-range, אבל מגמה חדשה שמתחילה לראות זה software-defined data center, software-defined storage, זה דבר שהוא מקביל למה שאנחנו רואים ב-cloud storage, ביחסון בענן, שני דברים שהולכים ביחד. קודם כל אנחנו משקיעי הון סיכון, משקיעים בסטארט-אפים, חברות צעירות בתחום. המגמות העיקריות שאנחנו רואים זה א', פשטות, היום לקוחות דורשים מכל הוונדורים שלהם ומכל הארכיטקטורות להיות סופר פשוטות, אנחנו כולם מחזיקים דברים כאלה בתור קונסומרס, אז IT גם דורש את זה. אנחנו נראה היום כמה חברות מאוד מעניינות שתוקפות את התחום הזה ומנסות לפשט דברים. תחום השני זה פלאש, שמאוד מתקדם בשנים האחרונות על כל הגוונים שלו, החל מפלאש בתוך הסרבר, פלאש בתוך הסטורג', פלאש יושב באמצע, כל נושא של האצת נתונים מכיוון לכיוון. והדבר השלישי שנדבר עליו קצת היום זה נושא הענן, קלאוד, שהוא מאוד הייפ היום, כולם אוהבים לדבר עליו, אבל הוא גם משפיע בצורה מאוד חזקה על סטורג', על כל מה שקורה בסטורג', נושא של בקאפ, נושא של DR, איך אתה מתמודד עם העברת workloads מתוך הארגון החוצה, ובסך הכל איך אתה לוקח את מה שאנחנו היום עושים כקונסומרס בענן, למה שהארגונים עושים בענן. אם אנחנו מסתכלים היום על הדאטה סנטר, אז למעשה השכבה של הסטורג' היא השכבה האחרונה שנשארה בעבודה מכנית. קמינרו הייתה הראשונה בשוק לזהות את הצוואר בקבוק בעולם הזה ולייצר ארכיטקטורה שהיא ייחודית ל-SSD ביחס לפלטפורמות אחרות. למעשה, מימוש של SSD בארכיטקטורה של קמינריו מאפשר האצה של ביצועים לפחות פי 10 באפליקציות קריטיות בארגון ובעבודה של פרויקטים כמו VDI שהם מאוד מאוד עתירה היום. אנחנו למעשה, אם אנחנו מסתכלים על השוק ועל כל המדיניות של האנליסטים, מחירי ה-SSD הולכים לרדת בצורה משמעותית, מה שיאפשר התמאה מסיבית יותר של ה-SSD בתוך הדאטה סנטרים, וקמינריו כראשונה, החלוצה בתחום הזה, למעשה יש לה יתרון משמעותי בפני כל המתחרים, היא זו שיצא לשוק כבר בשנת 2008, למעשה אנחנו מ-2010 כבר בסביבת ייצור עם לקוחות בתחום האנטרפרייז. הטכנולוגיה שלנו מיוחדת בכך שהיא מאפשרת ארכיטקטורה של סקייל אאוט, היא מאפשרת שמירת ביצועים ברמה קונסיסטנטית ללא שום קשר לאפליקציה. כל שינויים אפליקטיביים עדיין מאפשרים לנו לייצר רמת SLA קבועה ועקבית ללקוחות שלנו, מה שיאפשר לביזנס שלהם לרוץ בצורה הטובה ביותר. ארכיטקטורה ייחודית של שלושה ממדים, גם ברמה של throughput, גם ברמה של IOPS וגם ברמה של latency הנמוכות בעולם. מה שקורה זה ששוק הסטורג' נכנס לתקופה של שינוי טכנולוגי וטרנספורמציה, בעיקר בגלל שיש מעבר לעולם של וירטואליזציה, ושוק הסטורג' נדרש לתת לזה מענה בהתאם בגלל הנושא של ביצועים. השינויים המהותיים באים מהכיוון של עולם התוכנה, כל הנושא של Software Defined Storage, שזה בעצם הפתרון שמאפשר היום לארגונים לנהל באופן דינמי, גמיש ואקטיבי את כל תשתיות ה-Storage באופן אגנוסטי לחומרה עצמה, וזאת המגמה כרגע בכל מה שקשור לשוק ה-Storage העולמי. DataCore למעשה היא אחת החברות המובילות בתחום הזה של Software Defined Storage, היא חברה שקיימת כבר 15 שנה, יש לה מעל 20,000 התקנות בעולם, חברות מאוד גדולות כמו חברת קספרסקי ברוסיה שמנהלת באמצעות דאטה-קור תשתית סטורג' של 10 פטאבייט, שזה תשתית מאוד מאוד גדולה, וזה הכיוון, דאטה-קור למעשה היא מובילת שוק בתחום הזה של ניהול תוכנה לתשתיות סטורג'. שנת 2013 היא השנה הראשונה שבה אנחנו רואים שארגונים מוציאים יותר כספים על מידע שהוא קופי דאטה. ראינו את זה מגיע בשנים האחרונות, פעם ראשונה שהמטבע מסתובב. ארגונים מוציאים מעל 70% מהכסף שלהם על קופי דאטה. הכתיף שזיהתה את זה ונותנת פתרון היום למנמר להוציא פחות ופחות כסף במקום המרכזי שהוא מוציא בו את הכסף. אנחנו אוכלים לחברות הסטורג' את ארוחת הבוקר, ארוחת הצהריים וארוחת הערב.